משפט נתניהו ממשיך להתנהל, כל יום שחולף חושף עד כמה הפרקליטות ציפתה כנראה לראות את נתניהו חותם על עסקת טיעון ולא מגיע לסיטואציה של משפט. עדי תביעה הופכים בזה אחר זה לעדי הגנה, סיפורים מסמרי שיער מחדרי החקירות. אספנו לכם את מיטב הרעיונות בנושא, עם פרופסור טליה איינהורן, עם עורך דין יורם שפטל, עם עורך דין יהודה שפר ועם עורך דין זיו מאור. צפייה מהנה. שלום וברוכים הבאים לערוץ טוב, יום דרמטי במיוחד היום במשפט נתניהו וחם מהתנור, הישמר מהאולפן הפתוח של כנרת בראשי, נמצאת איתנו פרופסור טליה איינהורן, חברה קבועה באקדמיה הבינלאומית למשפט השוואתי. שלום טליה. שלום זיו, מה שלומך? שלומי טוב, ולפני שהתחלנו את ההקלטה אמרת דברים שגרמו לי להבין שהעדות של יפעת בן חי סגר ולשעבר יושבת ראש המועצה לשידורי כבלים ולוויין מספקת גם הרבה בידור אבל גם הרבה תשתית משפטית להגנה במשפט נתניהו. מה קורה שם? טוב, בשעת הצהריים עלתה היום דוקטור יפעת בן חי סגר שהייתה יושבת ראש מועצת הכבלים והלוויין. כלומר, התקופה שלה זו תקופה קצרה, אבל היא הייתה זאת שהייתה צריכה, המועצה הייתה צריכה לאשר, לאחר קבלת מכתב מנתניהו, היא הייתה צריכה לאשר בתוך 90 יום את מה שנקרא מיזוג בזק יס, אני לא אכנס לפרטים, זה בעצם העברת אמצעי שליטה. עכשיו, מה שקרה, היא עלתה על דוכן העדים, היא אמרה ישר שהתנהלו כלפיה לא בסדר, שהתיאור שלה היה מאוד מאוד קשה, היא אמרה שהחקירה הייתה חובבנית, רשלנית ומגמתית, תוך הטלת מורא ודברים שצריכים להטריד כל אזרח בישראל. ישבה 13 שעות, נתנו לה כוס תה, אפילו לשירותים הלכו איתה עם ליווי, והיא אמרה דברים, כלומר, היא תיארה את מה שקרה בחקירה, ואומרת לה את מה שקרה במציאות, שהיא פעלה בדיוק כמו שהייתה צריכה לפעול, היא פעלה בצורה מדויקת. מקצועית ועניינית, על פי הנוהל, כן. עניינית, בדיוק, כן, היא עשתה הכל לפי הנוהל. להפך, היא התחילה לפעול עוד קודם לכן, היא דיברה גם אנשי יס, וגם היא בעצמה פנתה לשר עוד חודשיים בכלל לפני ש... פילבר נכנס לתפקיד, מפני שהיא ידעה שצריך לקבל מכתב התנאה, שיש עניין של 90 יום. כל זה היא עשתה את ההכנות, כל מה שהיא הייתה צריכה זה תקציב בשביל להסיק כלכלן, מפני שבאותו זמן לא היה מי שכתוב לה. רגע, אבל פרופסור איינר, בואי נתמקד רגע, מה קורה בדינמיקה בינה לבין הפרקליטה יהודית תירוש? מה שקורה זה שאחרי, כשהיא מסבירה את התהליך, אז יהודית תירוש אומרת לה, רגע, את לא אמרת דברים בחקירה, אז היא אמרה, לא נשאלתי. הרי, ואז היא אומרת, כן, ואז יהודית תירוש, אחרי עוד שאלה או שתיים, שהיא תיארה, והיא אמרה, אבל את גם לא אמרת בריאנון, אז היא אמרה, אני איבדתי את כל האמון בכם אחרי היחס שלכם. אני באתי לבית המשפט להגיד אמת, ואני מבקשת שיתנו להגיד את האמת, אני רוצה להשמיע את האמת. ואז אומרת לה, פונה יהודית תירוש לבית המשפט, ואומרת, אני מבקש להכריז אותה עדה עוינת. עכשיו, עד עוין אתה יכול להכריז כאשר הוא עוין לאמת, כלומר, לא, נגיד הוא לא מעיד כי הוא מפחד, או הוא לא מעיד כי אתה רואה שהוא לא, הוא אומר דברים שסותרים דברים שהוא אמר בחקירה, לא עד שאומר, היי, אני בחקירה כשאמרתי וניסיתי לתקן, לא הכניסו את התיקונים שלי. או מי שהיה עוין זה החוקרים ולא העד. כשאני חזרתי הביתה, שלחתי מסמכים, ואף אחד זה בכלל מתברר, לפי הסניגורים, זה בכלל לא בחומרי החקירה, חומרים שהיא שלחה בלילה כדי להעמיד את הדברים על דיוקם, והראו לה חלקי דברים וכן הלאה. אז היא אומרת, עד עוין, אז אומרת ישר יפעת בן חי סגב, היא אומרת, עוינת למה? לאמת? ואז בית המשפט מחליט שהיא... אפשר, יהודית תירוש תוכל לחקור אותה חקירה נגדית, כמו שעשו עם פילבר, בלי להכריז אותה עדה עוינת. ואז... צריך רק להסביר, אני קוטע אותך כדי להסביר, טליה, לצופים שלנו, שבחקירה ראשית, מה שנקרא, יש...
מגבלות מאוד מאוד קשות על מה שמותר לעורך הדין לשאול, אך ורק שאלות פתוחות, אסור לשאול שאלות שמתחילות בהאם, אסור להזכיר עובדות לעד, וכאשר מדובר בחקירה נגדית, מותר לשאול מה שרוצים. אז בית המשפט אמנם לא הכריז על הכעדה עוינת, אבל התיר לה לחקור אותה באמצעות שאלות שהן קצת יותר מאפשרות מרחב פעולה לעורך הדין החוקר. זה המשמעות של חקירה נגדית. להוביל אותה לאן שהיא רוצה להוביל אותה, נגיד, כן. לשים אותה, גם אין לה עד אפשרות כביכול לענות מה שהוא רוצה, אלא אין לו פתחון פה מלא לומר את האמת אשר כן. על ליבו, בסדר. אבל אז בא הקטע הנפלא, אומרת יהודית תירוש, אחרי שהיא קיבלה את הרשות, היא אומרת, אבל אני לא מוכנה בכלל לחקירה נגדית. אז אולי נעצור את הדיון היום, כדי שמחר אני אבוא מוכנה לחקירה נגדית. קודם כל, זה, לדעתי, עצם ההיתר היה מאוד מאוד בעייתי, מפני שיש כאן ניצול לרעה של ההליך הפלילי, של סדרי הדין. כי העד העוין לא נועד למטרות האלה, וגם לא חקירות נגדיות, זה לא אמור להתנהל ככה, זאת לא שיטת המשפט. אבל ניחא זה, מה, אתם רוצים לומר לנו שאחרי כל העבודה האדירה של כל הפרקליטות, היא לא מכירה לפרטי פרטים את העדות ברמה שהיא יכולה לנהל את החקירה מיד? כלומר, היא ידעה שהיא באה להיחקר, היא הניחה שהיא הולכת להיחקר, הכינה רשימת שאלות מוגבלת ומצומצמת של חקירה ראשית, ואמרה מה שהיא תדבר, אלה בבאלה, אבל כאשר נותנים לה להנחות אותה, את העדה, לאותו היד, פתאום היא נעלמת דום ועכשיו היא כבר לא מוכנה. ואת אומרת, בית המשפט לא נאתר לבקשה הזו. משפט סרב לדחות, ואז הכלל בחקירה נגדית, מה זה רעשים האלה? אנחנו נמשיך, גם אני שמע את הרעשים באוזנייה, אבל... הכלל בחקירה נגדית? הכלל בחקירה נגדית הוא שאתה שואל שאלות אחד משני סוגים, או שאלה שאתה יודע את התשובה עליה, או שאלה שלא אכפת לך איזה תשובה תקבל. מה שקרה כאן בהמשך היה ההפך הגמור. סנוקרת בפני הפרקליטות. כלומר, לא משנה מה הייתה השאלה ולאן יהודית תירוש ניסתה לקחת את זה, העדה הצטיינה, איך היא אמרה עוד לפני כן, היא אמרה, היא עומדת ב-150% על דעתה שמה שהיא עשתה היה ענייני, מקצועי ונכון, והיא הוכיחה את זה גם בתשובות לחקירה הנגדית. אי אפשר לקחת את זה. יכולה לתת דוגמה לסנוקרת שכזו? אבל... היא שואלת אותה, כן, היא ניסתה להראות כאילו השר דחף את זה, אבל היא אומרת, היא פנתה לשר, זה לא, היא פנתה לשר, היא הייתה זקוקה לחוות דעת כלכלית. אז נכון, פנייה, וזה עוד היה עוד לפני שבכלל פילבר נכנס לתפקיד. כלומר, מה שהיא למעשה, יפעת בן חי סגב, דוקטור יפעת בן חי סגב, הראתה בכל התשובות שלה, שהיא לא, איש לא דחף אותה לעשות את, אומרת לה, יהודית תירוש, אומרת לה, נכון, יש 90 יום, אבל את יודעת שאפשר לבקש אורכה, אפשר לתת אורכה, לא צריך לעמוד ב-90 היום. אז היא אומרת, סליחה, התפקיד שלי הוא לתת שירות, ולתת אותו בזמן, ולעשות כמיטב יכולתי. ככה, טוב, האם כך? את אומרת, יום מעניין ויום דרמטי, אבל דרמטי מהסוג שלא נקרא עליו כנראה מחר בחותרות עיתונות השמאל, וגם לא נשמע עליו... לא, לא, להפך, צריך כן. לומר ש... אגב, גם אתמול, צריך לומר, בחקירה של מימון שמילה, פעם ראשונה שראיתי שוויינט מדווח את האולפן הפתוח. כלומר, אז קודם כל צריך לומר... וויינט לא חף מעניינים, זאת אומרת, גם לוויינט, וצריך לומר, נוני מוזס נאשם בתיק 2000, ויש לו אינטרס במקרה המסוים הזה נגד הפרקליטות, וזה בא לידי ביטוי בעניינים שונים. אבל כלי תקשורת אחרים שאינם קשורים לא דיווחו, לפחות לגבי העדות של שמילה אתמול, אני עקבתי אחרי הנושא הזה, בוא נראה איך הם יטפלו באירועים היום של יפעת בן חי סגב. פרופסור טליה איינהורן, תודה רבה על העדכונים הללו. סגב, גם כן נכנס ונתן, גם כן, הוא הגיע היום לדיון, וגם הוא קרא לזה דרמה. אוקיי, אז תודה רבה על התקונים החשובים עליו. אגב, גם לי השקעה קרה לזה מיני דרמה למה שקרה אצל מימון שמילה. למרות שבעיניי זו הייתה דרמה רצינית גם כן. זה גם הייתה, כן, נכון. וגם זה אגב שידור חוזר של סמנכלים קודמים שהעידו. פרופסור טליה איינהורן, תודה רבה על התקונים הללו. שלום לך, עורך הדין יורם שפטל, המוזמן בפינתו הקבועה, שפטל סוגר חשבון. ואני רוצה היום את החשבון... אני את החשבון הראשון... שלום וברכה גם לך ולצופים ולמאזינים. חן, חן.
אני מודה לך מאוד, בעיקר בגלל הברכה שלך לצופים. אני מבקש היום, שפטל, לסגור חשבון, תרם ניגע בעניינים אחרים, בתהליך המשפטי, כלומר במשפט, משפט נתניהו. ומעניין אותי מאוד מאוד, אני לקחתי לידיי חלק מהפרוטוקול כפי שהוא היה, אני אומר חלק כי לא ראיתי את כולו, של העדות של הגבר דוקטור יפעת בן חי סגב, שהיא הייתה יו"ר מועצת הכבלים והלוויין לשעבר, ובמסגרת זו היו כל מיני דיונים שעשו ונעשו, האם לאחד את חברת יס, שהייתה בהפסדים איומים, פרטית של האדון אלוביץ, יחד עם בזק שאלוביץ שלט בבזק. שזה חלק מהמשפטים. והסנגור שבך, יכול להיות שיגיד לי אלעזר, על זה אין לי מה להגיד. כל העיתונות רוגשת ואומרת, הכל בסדר, נהדר. כלומר, מה הכל בסדר? שהעדות הזו היא עדות שמפריחה את האשמות? אני לא בטוח שזה כך. היא אומרת, אני ציינתי רק דברים מסוימים עליהם אני רוצה שתגיב. פילבר אמר בחקירותיו, אני אומר לך, חי סגב, שאנחנו צריכים החלטה לקדם את העניין שהשר מבקש. השר מבקש את האיחוד, על זה הוא עומד לדין. השר מבקש שאני אקדם את המיזוג. את זאת היא אמרה כידוע במשטרה, בבית המשפט היא אמרה דברים אחרים. הלאה. היא אומרת, בבית המשפט היא אומרת, לא אמרנו, לא דיברנו, אני, היא אומרת, יחד עם פילבר, לא דיברנו על המהות, על השאלה האם לאשר או לא לאשר את ההסכם הזה. שואלים אותה על ההסכם. הלאה, היא אומרת, על עמדת המשרד בנושא של כן לא לאשר, בהודעת המשטרה, היא אומרת, אין לי מושג. הבנתי בזמנו שיש רצון לאשר, ובכוונה לא התערבתי. אבל היא מספרת על הרצון מלמעלה לאשר, והיא אומרת, אני לא התערבתי. אחר כך היא תחזור בה מזה בעדות, והיא מוסיפה ואומרת, בחקירה המשטרתית, הבנתי על ידי פילבר שיש מגמה לאשר את ההסכם, ועוד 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 דברים. זה נגמר בזה שביום שההסכם אושר, היא כותבת לפילבר, הר הבית בידינו, זה יש, זה בכתובים, זה הודעות אס-אמס, והוא עונה לה, נהדר, יופי, אינני יודע מה עונה לה. ואם כך, לאור זה, ועד עוין אתה יודע מה זה, גמרתי את השאלה ארוכה מאוד, נראה הדבר שהמצב של ביבי החמיר, ולא הוקל בגלל העדות שלה. שפטל. אני ממש נדהם לשמוע, תראה, אפשר תמיד להוציא באופן סלקטיבי קטעים, כפי שאתה מודה שעשית סלקטיבי, ולתת להם פירוש רשי שהוא בלתי נכון לחלוטין. ליבת העדות שלה היא זאת. החקירה שלה לא באה לגלות את האמת, אלא הייתה מגמתית כדי להפליל בכוח ובכל מחיר את נתניהו. את זה היא אמרה ברחל בתך הקטנה. היא אמרה שהחתמה הייתה חובבנית. היא אמרה גם שהציגו לה באופן סלקטיבי אמירות של כל מיני עדים אחרים. והיא אמרה, וזה הכי חשוב, ואת זה משום מה לא ציטטת, היא אמרה שזמן ניכר לפני שנתניהו בכלל התמנה ופילבר התמנה לתפקיד שלו, כבר המאסדר, רגולטור בלשונות הלעז המכוערות, כבר אישר אחרי בדיקה מעמיקה ביותר את המיזוג הזה שהיה הכרח נקודה, ולנתניהו לא היה שום יד בכל התהליך הזה למעט החתימה הסופית. ולכן התביעה רצתה להכריז עליה כעדה עוינת, למה? כי היא סופית הרסה לחלוטין את תיק 4000, אבל סופית. מה זה עד עוין? עד עוין הוא עד שמוסר עדות שפוגעת באינטרס של התביעה, שלא על סמך דברים שהוא אמר במשטרה. אלא מה? נכון שהיא לא אמרה את הדברים שהיא אמרה בבית המשפט במשטרה, אבל הם לא סותרים שום דבר שהיא כן אמרה במשטרה. ולכן בית המשפט שלח, ולא בפעם הראשונה, לכל הרוחות את הפרקליטות, עם הבקשה השערורייתית שלה, להכריז על הגברת יפעת, נדמה לי סגב, אם אני לא טועה, דוקטור, כעדה עוינת, וזה מפלה קשה וחמורה לפרקליטות, וכל ניסיון להעמיד את זה הפוך, לא יצלח, כי 4000
עוד גשטוב נווק, מת. מת לבלי שוב. וכבר... ואפשר להגיד עליו בהחלט קדיש. טוב, ולשבת שיבל. שבתל, וזה מה שעושים בפרקליטות עכשיו. שבתל, אתה מבין למה... ודרך אגב, עוד דבר, והדבר הכי נורא, לא, לא, עוד משפט, הדבר הכי נורא שחושף לנו מעשה השחיתות של הפרקליטות והמשטרה בפרשה הזאת, הדבר הכי נורא, אם ככה עושים לנתניהו, איש אדיר כוח ועוצמה, מה עם אזובי הקיר? מה קורה שאדם שאין לו את העוצמות ואת הכוחות של נתניהו נכנס לתוך המלטאות המושחתות של המשטרה והפרקליטות? הוא מפורק לחלוטין, לא נשאר ממנו דבר. זה האסון הכי גדול. כי נתניהו יצא כבר. מערכת הבחירות האחרונה הייתה הבעת אי אמון מוחלטת בכנופיית שלטון החוק ובארון ברק, שרצה לקדם עסקת טיעון שתסלק את נתניהו מהחיים הפוליטיים. ולא היא. ולא היא. לגבי אהרון ברק, שאתה יודע, פה בתוכנית, ואתה גם יודע מאחורי התוכנית, אני לא בדיוק מחסידיו ואוהדיו הדגולים, נכון? נהפוך הוא. אני חושב שהוא הביא צרה גדולה על עם ישראל בצעדיו, גדולה מאוד. אבל אהרון ברק תמך בביבי, ואפילו אמר עליו שהוא גדול שומרי החומות, ושצריך להגיע איתו לעסקת טיעון. ברק לא ניסה להכניס אותו לכלא. לא לכלא, אבל תראה, המטרה של ההפיכה השלטונית שקרסה בזין בחשבון, הייתה לסלק את נתניהו מהחיים הפוליטיים. אם בצוהר, לא בצוהר, כן הרשעה בזה, לא הרשעה, קודם כל לסלק אותו מהחיים הפוליטיים. ובכל כוחו אהרון ברק קידם עסקת טיעון שהלוס שלה נתניהו מסתלק מהחיים הפוליטיים. ואני אמרתי לא יקום ולא יהיה, נתניהו בחיים לא יחתום על עסקה לסלק אותו מהחיים הפוליטיים, כי אוטוטו הוא עומד לחזור ובגדול כראש ממשלה על אפו ועל חמתו של אהרון ברק. אורחת של היום היא עורכת הדין, הפרופסור טליה איינורן. אמרתי את זה במילאל, כך נהוג לקרוא לה ולא טליה. והגברת טליה איינורן היא חברה קבועה באקדמיה הבינלאומית למשפט השוואתי. כן? אמרתי זאת נכון? לגמרי. מדויק מאוד. יפה מאוד. אני רוצה להתחיל לדון איתך במשפט נתניהו, ואני רוצה להעמיד פה שאלה. אני לרוב שומע אצל אורחיי, שאני מראיין אותם, דברי ביקורת קשים ביותר על המשפט, כולל אמירה, התיקים קרסו, המשפט קרס, הוא לא קיים. הנה ההתחלה ועכשיו תמשיך יד. תראה, למשפט הזה יש שני היבטים בעצם. אני מסתכלת עליו גם כפרופסור משפטים, לא רק כצופה ב... אני ידוע בדרך כלל לציבור שאני יושבת גם בערוץ, באולפן הפתוח של עורך הדין כנרת בראשי. אנחנו יושבים משני עד רביעי בכל יום דיונים ומעבירים לציבור את הפרוטוקול למעשה של הדיון, כי בזמן אמת הדיון מוקלט, הפרוטוקולים יוצאים שבועיים אחר כך, אפשר לראות שאנחנו מדווחים אמת לעמיתה. אז יש כמובן ההיבט המהותי. האם היה שוחד, האם ניתנו מתנות וכן הלאה, ובאמת הדברים האלה קורסים, ואפשר לפרט על כך. יש היבט שני של מה שמתגלה לנו לעניין סדר הדין הפלילי בישראל, שאיננו עומד בשום סטנדרט של דמוקרטיה מערבית, אוי לאותה בושה. אני אמחיש את זה, אילו אמרו לחוקרים, נודע למשטרה שהיה שוד בנק לאומי, סניף בנק לאומי ברחוב האוניברסיטה 95 בתל אביב, והם מוצאים עדי מדינה, מצליחים לשדל אנשים להיות עדי מדינה ולהביא הוכחות ועדים וכן הלאה. הדבר היחיד שהם לא בררו זה אם בכלל יש סניף בנק לאומי ברחוב האוניברסיטה 95.
אתה מסתכל בעדויות, ואתה אחת אחרי השנייה, בינתיים רק ידי תביעה, יש 337, היו, ארבעה נפטרו, נשארנו עם 333 ידי תביעה, בינתיים אנחנו בעידה ה-34, וכולם, חלקם אפילו כבר בחקירה הראשית, נהיים עדי הגנה לכל דבר בעניין. אין ולא היה, נתניהו, אם הוא קיבל משהו, אז הוא קיבל, אפשר לומר, היענות חריגה לרעה וסיקור עוין מאוד באתר וואלה. נכון שקצת פחות גרוע אולי מוויינט, אבל גרוע מאוד. ותמורה הוא לא נתן כלום, לא לאלוביץ', לא לבזק ולא לשום דבר. בכלל, ברוב הזמן שמו לא נזכר. אין שום ראיה שמחברת בין השמפניות והסיגרים, שחלק גדול מהם, חלקם אפילו הוברח בהברחות, כך התברר לנו על דוכן העדים, מהדיוטי פרי לתוך ישראל. אנחנו צופים בעבירות קשות מאוד של החוקרים. בשבוע האחרון מה היה לנו? המצעד של שלוש סבתות שהובאו בבנות למעלה מ-80 שהובאו לחדרי החקירה למרות שהן לא נחשדו בשום דבר, רק כדי להטיל מורא, אימה ופחד על, על עדים. זה באמת דברים נוראים, כדי שיעידו נכון, כדי שיעידו בניסוח, אגב, עוד אחד החוקרים הקודמים, ניר שוורץ, שואל אותו עורך דין בן צור, מה הוא יודע על היענות חריגה? והוא אומר, היענות חריגה למי? למה? ועורך דין בן צור אומר, זה גם אני שאלתי את עצמי, שואל את עצמי כל הזמן. כי בזה, כאילו, אתה וואלה נתן היענות חריגה, okay. ואז שואלים אותו, אז מה חכמת? והוא אומר, זה קיבלתי מורשת אבות, הפרקליטות המלווה, שהיא יושבת בחדר טוב. הבקרה בזמן שמענים את הילדים. תשמעי, אני מסתכל על... אני אינני יודע לשפוט, כי אני לא יושב במשפט, ואני ניזון מדיווחים בעיתונות הכתובה, צריך לומר, אני קורא אותה אלקטרונית, זה לא משנה, כמה וכמה עיתונים, ואני קורא דיווחים, התחושה שלי לגבי הדיווחים שאני קורא היא שונה משלך ומשל כנרת, אבל אני מודע לעובדה שאני לא קורא ממש את הדיווחים, את הפרוטוקולים, ויכול להיות שאני קורא דברים מסוננים. לא קח את זה בחשבון. אבל למשל לגבי הטלת פחד ומורה, זה כבר עלה בעדות של חפץ, נדמה לי שגם של ישועה, של אילן ישועה. ואני רוצה לספר לך סיפור אישי שהייתי עד לו. אחד מבני משפחתי ישב בכלא בחקירה ארוכה ומתמשכת, אז אפשר היה לעצור בלי הגבלה בכלל. לקחו את אחיו, ועצרו אותו במטרה שהוא יראה, הכניס אותם לאותו חדר באבו כביר לדקה אחת, הוציא אותו מיד החוצה את האח הזה, אמרו לו אתם לא יכולים להיות ביחד, כל זה במטרה לשבור את הנאשם הראשי, את הנאשם בפרשה, אחיו לא היה קשור לעניין בכלל. אלה דברים שהם נדמה לי עניינים של יום ביומו בענייני חקירה, להטיל פחד ומורא, פחות הוגן, יותר הוגן, זה קורה גם בחקירות אחרות, הלוכן, בוודאי, ולכן משפט נתניהו בסך הכל במובן הזה שם זרקור על מצב שהוא בלתי נסבל. עכשיו, שהמצב בלתי נסבל יגיד לך כל סנגור. תראה נכון. רעיונות עם יעקב ויינבו. אני יודע, כשהייתי עורכת דין צעירה, הייתי 6 שנים ליטיגטורית, ועורך דין חבר ייצג בחור שהיה קצת מפגר, וכל פעם כדי לשבור אותו המשטרה באותם הזמנים הייתה שוברת לו את האף כדי לקבל הודעה. עכשיו זה בלתי נסבל והגיע הזמן לתקן. למה לא לחמת, הגברת טליה איינהורן, למה לא לחמת בתופעות הללו קודם לכן? קודם כל, התפרסמו מאמרים כאלה כל העת, אלא שהאוזן לא הייתה קרויה לשמוע. אתה יודע כמה ביקורת אני מותחת על מערכת המשפט שנים, בכל מיני תחומים אגב, אבל זה לא התחום היחיד שאני מתעסקת בו. אלא מהי? שבזכות במרכאות המשפט, ואוי לנו שהיינו צריכים משפט כזה, אז הנה אני מוזמנת לאולפנים, ומקבלים ממני רעיונות, ושומעים אותי, וגם באוניברסיטאות אני יושבת בפאנלים. באמת, וזה לא שאני, אלא שהציבור, וגם אתה רואה את האמון של הציבור. האמון של הציבור יידרדר ל-30% במערכת המשפט,
בגלל התופעות האלה, והמשפט במידה רבה תרם לזה, צריך להגיד תודה לבנימין נתניהו שלא נכנע לסירנות שקראו לו לעשות עסקת טיעון. אורחנו היום עורך הדין יהודה שפר לשעבר, המשנה לפרקליט המדינה, נכון? אני צודק בתואר הזה? אמת. יפה. אני רוצה ביעף, ככל שהזמן ירשה לנו, לעבור על כמה וכמה נקודות משפטיות מהשבוע החולף, וילוו אותנו גם בשבוע הבא. בואו נתחיל עם משפט נתניהו. הגברת פרידמן, נשיאת ההרכב, נזפה קשות בפרקליטות על העלמת מסמכים שהם יכולים לשמש את ההגנה. תגובתך לדבר הזה. אם אתה אומר נזפה קשות, כנראה שאתה ניזון מאותה חבורה ממומנת שיושבת שם ומפיצה פייק. השופטת, למיטב הבנתי, העירה לפרקליטות על מזכר שהיה צריך להעביר להגנה, דבר שגרתי לחלוטין בכל משפט שיש בו עשרות אלפי מוצגים ושבית המשפט יכול להעיר לתביעה, התביעה לא נקייה מטעויות, לא נזפה ולא נזפה בחומרה, העירה שהיה צריך להעביר את המזכר הזה. דובר על מזכר, דרך אגב, או כל רוב רובה של החקירה השבוע, שעוסק בשיטות החקירה של המשטרה ושל רשות ניירות ערך, נושא שאין לו נגיעה ישירות לאשמה של, או אי אשמה של נתניהו, אלא ניסיון של ההגנה לבסס את הטענה המופרכת בעיניי, שכאילו תפרו תיקים לנתניהו או סימנו מראש מטרות, מה שההגנה מנסה להוכיח. במקום להתמקד באשמות עצמן, שהעדה רצתה להעיד על כל אותן הטבות רגולטוריות במאות מיליונים שאלוביץ' קיבל, ואיך החקירה התחילה בכלל נגד אלוביץ', ורק דרך החקירה הזאת, אחרי שהפלאפון של יאן ישוע התגלה, גילו שבעצם יש זיקה לנתניהו. כלומר, איש לא סימן את נתניהו, אלא החקירה הזאת הגיעה לנתניהו בדרך עקיפה. כל זה ההגנה לא רצתה לשמוע. ההגנה רצתה לשמוע על כל מיני שיטות חקירה ותיאורי חקירה של שיטת ההגנה היו מוגזמים מדי, מוקשים מדי, טענה למירת מנהרה, טענה לסימון מטרות, טענות לגיטימיות כמובן, ויכול להיות שהיו כל הדברים האלה גם. מה שבטוח לא היה, לא הייתה תפירת תיקים בזדון, איש לא סימן את ראש הממשלה כמטרה פוליטית, להפיל אותו באמצעי משפטים, כל הדברים האלה הם דברי שטות והבל. והמשפט ימשיך להתנהל, ואנחנו נותנים את אמוננו בבית המשפט, שמים מבטחנו שם, ואני מקבל כל תוצאה במשפט הזה וכל הכרעה של בית המשפט. עלתה השבוע פרשייה של הסמכות של מישהי שהיא כרגע כבר מכהנת כשופטת ציפי גז, שעבדה קודם לכן ברשות לניירות ערך כחוקרת, והשאלה הגדולה, האם היא חקרה בסמכות או באי סמכות? ואני מניח שהשאלה עצמה חשובה גם בעיניך. אני לא בטוח שאני יודע על מה אתה מדבר. שהיא לא קיבלה שום אישור לחקירה שהיא ניהלה מאדון מנדלבליט. אני חושב, טוב, אני חושב, עוד טענת פייק, אתה ניזון מפייק, אני לא יודע מי מזין אותך בשטויות האלה, אבל אם אני מבין נכון את הטענה, הטענה היא שהצעה לבירור אפשרות עם אלוביץ' שהוא יהיה עד מדינה נגד נתניהו, לפני שהתקבלה הסכמת היועץ המשפטי למשל לחקור את נתניהו, זה פעולת חקירה לא מוסמכת. אני חולק על הפרשנות הזאת. אני לא חושב שההצעה להיות את נתניהו, אם הייתה הצעה כזאת, היא פעולת חקירה. אני רק רוצה להגיד לך שאני שונא את הפייק כמוך, רק שהפעם הפייק הזה בא מפי האדון בן צור, והוא חשף את העניין הזה, ואני מבין שהוא בכלל רוצה לקרוא לעדות גם את הגברת ציפי גז, שהיא שופטת היום, וגם את האדון מנדלבליט הנכבד באותו עניין. אז אני לא בטוח שזה כל כך פייק. אבל הוא יקרא למי שרוצה לעדות, הפייק הוא בטענה של פעולה בחוסר סמכות. יושב חוקר וחוקר את אלוביץ', ונניח שהוא הציע לו, שאל אותו אם יש לו, אם הוא יהיה מוכן להיות מדינה נגד נתניהו, הוא לא צריך הסכמה של היועץ המשפטי לממשלה בשביל הדבר הזה, לפי הפרשנות שלי את הדין. אוקיי. אני רוצה לדבר איתך על פרשנות. זאת לא פתיחה בחקירה. האקט הזה הוא לא פתיחה בחקירה נגד ראש הממשלה, פתיחה בחקירה, פתיחה פורמלית בחקירה פלילית, היא אכן מצדיקה את קבלת הסכמת היועץ המשפטי לממשלה, זה נכון. זיו, הנושא הבא שאני רוצה לדבר איתך עליו, ואנחנו עוברים נושא אם כן, הוא נושא שהתחבטתי מאוד אם לעלות בפניך או לא,
אומר לך מהו, אומר לך מה התחבטויותיי, תעזור לי לפתור אותן, בסדר? הסכמת, יפה. שמע, אני רציתי להעלות את משפט נתניהו, כי אני שואל כל הזמן, במשך כל שבועות המשפט, אני מבקש פרשנויות. אלא מה, אמרתי לעצמי, אלעזר בעצם, כבר שמעת גם את זיו בעניין, שמעת אחרים, קולגות שלך בעד, כולם פחות או יותר, משפטל ועד זיו מאור, מתנבאים בעצם באותו סגנון, וכל פעם אומרים לי, המשפט קרס, אין משפט, אין לו רגליים, אין לו ידיים, אין כלום, כל העדויות לא שבות שום דבר, ונגמר עניין. זה אומרים לי על כל העדויות של המשפט. אז אני אומר לעצמי, בשביל מה לשאול? אז אני שואל אותך, זיו, אני כן רוצה לשאול אותך, אבל תן לי יותר בשר חוץ מכל העדויות קרסו. תראה, קודם כל, אני בדעה שאת המשפט הזה צריך להפסיק. צריך לתקן את החוקים, לבטל את עבירת מרמה והפרת אמונים, מה שיבטל למפרע את האישומים בתיקים 1000 ו-2000, ולתקן את עבירת השוחד, כך שתחריג באופן מפורש סיקור רועד כתמורה לשוחד, מה שיבטל למפרע את האישום בתיק 4000, ואנחנו נשתחרר מהעונש הזה. זו דעתי, אני יודע שראש הממשלה סבור אחרת, הוא סבור, הוא צודק בנקודה הזאת, שהמשפט המתנהל הזה הוא תעודת עניות נמשכת לשחיתות שבפרקליטות, אבל לא בשביל זה יש אישומים פליליים. אדרבה, האנשים המושחתים שחקרו את נתניהו והגישו נגדו את כתבי האישום, צריכים לעמוד לדין, צריכים להיחקר, וכל עוד המשפט נגד נתניהו נמשך, כל עוד המושחתים הללו ממשיכים לעמוד בבית המשפט כמאשימים, הציבור הישראלי לא יזכה לראות את הצדק. את המשפט הזה יש לבטל. עכשיו, מה שאנחנו בעצם רואים בשרשרת העדויות, ושפטל וליציפורי וכנרת בראשי יודעים לעמוד על כך בצורה מדויקת, זה שלא מדובר בעדים רגילים במשפט רגיל. מדובר באנשים שגויסו חלקם מתוך רצון שמקורו פוליטי למטרת הדחת נתניהו, ואחרים גויסו בכפייה באמצעות איומים על פגיעה דרסטית והרבה מאוד פעמים, גם לא חוקית, בשגרת חייהם, ברכושם, בשמם הטוב, ביכולתם לעמוד בפני הציבור. אנחנו רואים את הדבר הזה נחשף שוב ושוב, והדבר הזה צריך להיחשף לא כאשר לנאשם קוראים בנימין נתניהו, אלא כאשר לנאשם קוראים אביחי מנדלבליט, רוני אלשיך, ליאת בן-ארי, רונית תירוש, הם אלה שצריכים לעמוד לדין ולתת הסברים לציבור במישור הפלילי כאשר הדבר הזה קורה. קריסת עדויות לא מפתיע. טוב, אני עכשיו רוצה ממך סימולציה קטנה. נניח שצלחה דרכך, משנים את החוקים, כיוון ששינו את החוקים, בטלה עילת העמדה לדין, בטל המשפט. אנחנו עולים, עולים, עולים אחורה, אין עילה, בוטל החוק, בוטל האיסור, אין משפט. אתה יכול לתאר לי את היום שבו מכריזים בטל המשפט, מה קורה? מה קורה עם השופטים? מה קורה עם העדויות? תתאר לי איך זה יהיה. כי נדמה לי, רגע, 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 זיו, שנייה אחת. נדמה לי שאין לזה תקדים במדינה. אני לא זוכר תקדים כזה שבוטל חוק והלכו אחורה והכל התבטל. תאר לי איך זה. אז קודם כל צריך לומר שמדובר בהוראת חוק. בתוך חוק העונשין יש סעיף שאומר שאם השתנה החוק לכולה של נאשם או אפילו של מורשע, עולים למעלה. מה, אם אדם מרצה עונש מאסר של 10 שנים על עברה מסוימת, ואחרי 3 שנים פתאום הכנסת מבטלת את הסעיף שבגינו הוא הורשע, באותו יום הוא מזוכה ויוצא מהכלא, גם אם הוא ביצע את המעשה. זה החוק בישראל, יש סעיף מפורש בחוק העונשין שקובע את הדבר הזה. אוקיי. מבחינה פרוצדורלית, ברגע שהסתובבים סתם, זה לא חוק שיחקק בחושך, הוא יעורר שערה גדולה, ויכול להיות שכאשר הכנסת תסיים את חקיקתו, הפרקליטות תבין את המוטל עליה ותגיש בקשה לבית המשפט לחזור בה מהאישום. ואם היא לא תעשה את זה, אז הסנגורים יגישו את הבקשה הזאת, ובית המשפט יהיה מחויב להיעתר לה, או שבית המשפט יפר את החוק, כפי שהוא הפר אותו מספר פעמים לאורך ההליך הזה נגד נתניהו, ויאפשר לאישום להתנהל, אבל זה כבר יהיה הפיכה של ממש, ואין לדעת איך יראו הדברים לאחר מכן. כלומר, אנחנו צופים התנגשות רבתי בין הרשויות ובין כוחות שפועלים בתוך החברה, אם וכאשר אכן יבוטלו החוקים ותתבטל עילת התביעה למפרע כלשונך, פה תהיה התנגשות ככה של כל הכוחות החברתיים והמשפטיים, פוליטיים. לא בהכרח. קודם כל, אני לא רואה את מערכת המשפט בישראל כיום ככוח חברתי. זו מערכת אליטיסטית מנותקת שמייצגת אך ורק את האנשים שחייבים לה את מטה לחמם. היא לא מייצגת כל אותנטי בחברה הישראלית. שנית, אנחנו כבר בתוך ההתנגשות הזאת. עצם הגשת האישום היא התנגשות מאוד מאוד גדולה בין הגילדה המשפטנית, בין קבוצת השופטים, לבין הציבור הישראלי שבוחר דמוקרטית אחרת מדעתם הפוליטית של אותם אנשים שמשתמשים בכוח שלהם כדי להשיג מטרות פוליטיות. ההתנגשות הזו נמצאת כבר בעיצומה.
מה יקרה אם הכנסת תפעל בצורה דמוקרטית, כפי שאני מצפה ממנה, ותבטל את סעיפי החוק שירוקנו מתוכן את האישום? אין לדעת, מדובר בתקופה מורכבת מבחינה דמוקרטית, תקופה עם הרבה אי-וודאות, וקשה לי להעריך מה תהיה התוצאה. אבל המהלך הזה הוא בלתי נמנע. צריך לומר ששוב, התוצאה המיידית או המהלך אחר כך חייב להיות חקירה פלילית והאשמה של אותם מושחתים שעבדו בפרקליטות ואפשרו לחקירה הזו לקרות מלכתחילה. ומאחר שהמהלך הזה יהיה צפוי מראש, אז קרוב לוודאי שהמערכה בתוך משפט נתניהו תתנהל ביתר סט, כי האנשים הללו יעברו למוד של מגננה ואין לדעת מה הם מסוגלים לעשות כאשר הם נלחמים על נפשם.